על גבעת הדשא. האם לא חשקתם בטיול שיש בו כמעט הכל? אם כך, אל תחמיצו טיול בנחל שיח שמשתרע בצפון הכרמל. בטיול זה מקבלים נוף, צמחייה, מעיינות, היסטוריה, דתות, מה לא, מה לא, וכמובן גם קצת פעילות של מתיחת איברים. בתחילת הסיור נדרש מאמץ קטן, עקב ירידה שאורכה כ-700 מטרים. אחר כך הופך את ההליכה לקלה ופשוטה. על החוף ישבנו בתוך סירה, בחלקת הפסת רצנו בתופסת. בדרך לפגוש צמחייה מעניינת, את האלון המצוי, את אלת המסטיק וגולת הכותרת, שיח עם שם קצת מוזר, חלבלוב השיח, שגדל בארץ ישראל רק כאן על הכרמל. אבל היזהרו, היזהרו, לא לגעת בו, במיוחד לא בגבעולו, כי בגבעול הזה יש חומר רעיל וגם שורף. שמש כבר יורדת ומפוחר, רק בתוך הדשא קל אני תלוחשת, שוב בשלום ניפגש מחר. היי, היי, שלום. היי, שלום. לפתע צצה לפנינו בריכת מים מובנית. למעשה זהו מעיין שכבה שנקרא עין משוטטים, שמימיו זולגים כל העת מבין הסלעים שמול הבריכה. תושבי הסביבה האמינו שלמעיין הזה יש סגולות מרפא, ודרך אגב אפשר להתרחץ כאן במים הללו וגם ליהנות. אנו צופים בשריד מעניין של מסדר הקרמליטים שנבנה במאה ה-13. לנזירי המסדר הנוצרי הזה היו תקנות מחמירות, כמו סקפנות, צום, הנזרות מבשר, ואפילו שתיקה מהערב ועד הבוקר. למעלה שכונת קבביר, בגרים מוסלמים בני קטע אחמדים הדוגלים באי אלימות וקירוב לבבות. להגיע לשם מכאן קצת קשה, במיוחד בגלל 300 המדרגות, אבל כדאי מאוד לבקר במסגד בהזדמנות אחרת. הלב ממש כואב. איזו עזובה. פעם בתקופת המנדט המקום הזה פרח. ואפילו לא תאמינו, היה בו בית קפה. בית קפה שוקק. אולי כבר מישהו יתעורר וישקם את המקום הנפלא הזה. אז הטיול בגיע כבר לסיומו. אנחנו יורדים בשביל שמוביל אותנו לכיוון בית העלמין, לשער ברוש, שם השארנו את הרכב שלנו, ואיתו נחזור חזרה לרחוב לוטוס 12. Smile,